תראו ישר, תראו ישר, תראו ישר. כיוון שלא בא לי שהראש שלכם יתבעו אותי. זה מאוד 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 חם. מאוד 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 חם. צריך לשתות הרבה מה? מים. אמרו לסנת בא? תורף. בא? תורף. אז אנחנו נשתה כל אחד ממייה. בזמן קצור. אם תעמדו במשימה, אם תעמדו במשימה, הרווחתם. לא, הרווחתם מקלחת. שקט! לא, הרווחתם מקלחת. מובן? כן. בכל מקרה אנחנו מגיעים למצב שהתרעננות. מה? נות! שקט! שקט אמרתי לך. אני אומר פעם ראשונה, כל המילות סגורות, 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 לא רוצה להבטחת פתוחה אחת. אני אומר פעם ראשונה, פותחים ממי. פשוט? כן. מה? כן. פעם שנייה. כן, נו, מה אתה לעשות? לשפוך על עצמך. פעם שנייה, מתחילים לשתות. לא מתחילים לשתות? פעם שלישית, שופכים על הראש. לא שופכים, מרימים? אולי אין מים. אולי. כמה זמן? כמה חצי? עד שהממי יעבור. בשבילי לדעת, אתם צריכים לגלות. אם אני רואה אחד שמוריד את הראש למטה שהוא שופך את המים, או מרים את הראש למעלה 10 פעמים סולם. 10 פעמים סולם. אף אחד אסור. לא להרים ולא להוריד. מובן? כן! אני עדיין לא שורה ישרה. את לא צריכה לראות אותי, גם אתה לא. תעמוד שורה ישרה. אני בגלל זה. אפשר להשפיע? לא. עד לפה מובן? כן! כולם שתי ידיים על הממיות. פעל! אף אחד לא שותה! כולם נסגור מחדש. איזה חדר אתה ישן? סובב לפה. סובב לפה. סובב לי עכשיו לפה. הלו. סובבו לפה, אף אחד לא מסתכל אחורה, אין לכם לעשות. תסתכל לפה. פעל! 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 לשעות! כולם בשלשות! כולם בשלשות! חייבים להציל את כנרת. כולם בשלשות! אתה יכול להשתיר, אף אחד לא ירגיש, כפרה, אתה רדות שלך. בוא, זו תסתיר, בוא. הלו. אני מרגיש את המים מקבלים בגרלה? כולם בשלשות! בוא תקול אתם קבעים, נכון? יאללה מדריך! קבעים, מה הם אוהבים? מים! מה הם אוהבים? מים? חבר הכנסת שלנו זה מי? לא שמעתי! הוא
בחור צריך ללמוד מהראש. אני אומר מהראש, זה אומר נועה. זה נכון? כואב עם המים. זה אומר נועה, זוכרת, יש לנו תרגיל שאנחנו עושים ביחד, נכון? מה התרגיל שאנחנו עושים ביחד, שאנחנו מכניסים דברים דרך הראש? מה? מים. אוקיי. נועה, בכבוד המקום שלך. בכבוד המקום שלך. זוז, גיל. ראש למטה. קרוב לברז, קרוב. מכה אחת. נשות, כולם. היא אמרה, היא באה לגם. כולם יש נשות. עכשיו אני בנועם רוצה להגיד לכם משהו. שקט. יש לנו עוד דרך קצרה לעבור. אז אנחנו גאים בכם. יש לנו עוד... אתם ראיתם כבר, הכנתי את המכונות, אתם כבר יודעים. אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, את האמת.